סבתא שלי, סבתא אניה, בת 84. מוזר לה שאני אומר לה מה לעשות במשך יום שלם, כאן בממלכה שלה. אני חושב שאלה, אחותי, קרובה אליה ביותר. אני נעזר באלה על מנת להתקרב. לגעת בשגרה שלא מפסיקה ולא עוצרת אף פעם. במקום בו היא חיה. במקום בו היא גידלה ואיבדה את האנשים היקרים לה מכל. את סבא שלי ואת אמא שלי. חמוד, טוב, כך. כן, זה שלך. בוא, אמיר, עכשיו נלך למרקוב. הולך על הדשא לאכול. נו, קרמי, אתה ניגש? למה לא מפריע? לא אותך, אז... לא, אם אתה נותן לי אז אני... איך אתה סיפק גלגול? קנונית החשמלית הזאת שיש פה לזקנים. אוי ובוי, אל תאכל לי דבר כזה. לא, סתם, שיהיה לך נוח יותר. לא, אני לא רוצה על דבר... קולנועית כזאת נוסעים רק כאלה שלא יודעים ללכת. אני חד בלילה, מה אני אעשה עם 3 קילומטר יום יום? אוי, סליחה. את לא אוהבת אותו, הראית את זה מההתחלה, אבל יש גבול. לא, אני לא רוצה. אני רוצה רק ללכת. יום יום לעשות את הסיבוב הזה. זה יבש, כמה שזה יבש. סבתא, מה יש לך יותר? חברים צעירים או חברים בגיל שלך? יש יותר צעירים, אין כבר מבוגרים. אבל באמת שיש לי הרבה חברים. מהילדים כעבדתי עם כולם, מה? זה דובי הבן, אשתו רחל, זה עופר הנכד שלהם, ויעלי הנכד שלהם. זה הנינה פורל, ופה זה בעלי שהוא נהרג במלחמת השחרור. כל הזמן חשבתי בלבי שיהיה בלמום, שיהיה רק שישאר בחיים. איפה פתאום שמעתי צעקים לי, אניה, צביקה נהרג. רוצה טישו? יש לי. יום שישי, צריך לנקות אותו. תגידי לי, מה מרגישים אחרי 50 שנה? אותו הדבר כמו בהתחלה, שהוא חסר לי. סבתא, למה אף פעם לא התחתנת שוב פעם? לא יכולתי. דובי היה בן 13, אז הוא אמר לי, אמא, תעזבי את הקיבוץ, תקחי את מלכה, היא ילדה קטנה. אולי תמצא את מישהו שיהיה לך נדמה שהוא דומה לאבא, ותתחתני. אני לא עוזב, אני נשאר פה. הגבר של אבא פה. הרבה חברים פה נהרגו. אני לא הולך, את תלכי עם מלכה, אני נשאר פה.
לא הלכתי. אבל סבתא, את חיית עם מישהו כמה שנים, לא? שנה וחצי הוא רוצה שאני אעזוב, לא רציתי, וזהו. זה נגמר. אבל זה לא היה לך קל יותר באותה שנה וחצי שהוא עזר לטפל באמא ובדובי? לא. כי זה לא זה, זה לא היה סבא. ככה זה. וסבא פעם אמר, בינינו אף אחד לא יפריד, רק הקבר, וזה התגשם. תגידי סבתא, כן. אם סבא היה חוזר היום, אם הוא היה חי, מה היית מספרת לו? מה היית אומרת לו? שלא תצחקי ממני. אני לא אצחק ממך. אני הייתי נוסעת מפה הרי לתל אביב. היינו צריכים לעמוד לפני זה להיכנס לתל אביב. אז הייתי חושבת, הלוואי שפה מאחת המכוניות סבא יקפוץ ויגיד, לא הייתי בגברם, הנה אני פה. עוד לא היה שאני אכנס לתל אביב ולא לחשוב על זה. עם מי למדת לשתות? אני יודעת מעצמי, לא, זה לא נקרא לשתות. ללגום. או מהבקבוק זה הכי טוב. לא צריך כוסית לרחוץ. ושותים גם לא יודעים כמה כמה הולך? כמה שותים. טוב, זה מחמם. כמובן שזה טוב. לא, אני שתיתי קודם, אני לא אקח את זה. אותו דבר. מה? לא, אבל שני מינים. איזה שני מינים? זה ליקר קפה. זה באמת טעים, זה לא חריף. זה לא חריף, לך? קקטוס יפה, אני רוצה שהוא יקנה לי כזה. תראי, ירד גשם, המצבה נקייה, את לא צריכה לנקות. נכון. בשבת למה אני באה? אני באה פה לנקות. שתהיה נקייה לכבוד שבת. תגידי, מה את הכי זוכרת מאמא? את זוכרת אותה חולה או בריאה? ידיים שלי מתה. אפילו לא 50 מילולה, זה כבר הסתלתה. ואני למעלה ב80 מסתובבת פה. למה הם לא ביחד פה איתי? זה מה שיש. למה זה צריך להיות על השמיים? כי זה מה שיש. פה אפשר לטייל, שם זה שום דבר.
הזאת, אמא שלך צעירה, שעוד למדה. וזה עץ בשלכת, היא תמיד צעירה או עשתה תמונות כאלה עצובות. יש לי איפשהו עוד תמונה שהיא עומדת ומנפנפת, דמות עומדת ומנפנפת ועושה שלום למישהו. כאלה תמונות היא תמיד עשתה. לאבא שלי קוראים צבי, וזה סבא שלך, בעלית, גם צבי. אז הם שתיהם על ידי, שתיהם לא חיים. זאתי הבת שלי מלכה, וזאתי אמא שלי מלכה, על ידי. אני לא לבד, יש עיניים.